מסוגל! אני מסוגל! אני מסוגל! אני מסוגל! February, the Jewish Disability Awareness and Acceptance Month. I would like to introduce to you young adult on the spectrum, Amit Dagan, that his dream was to serve in the Israeli army. We fulfilled his dream and now he is part of the Israeli army, part of the IDF, wearing the same uniform like all the others. אנו מתרגשים מאוד מהמעמד המיוחד הזה, נערים וילדים מיוחדים שצעדו בבוקר במסע עם צבעי פנים, אלונקות, צעקו עלי קרב שזוכים לזה רק הלוחמים בצהל. זכו לקבל דיסקית ותנ"ך, להרגיש תחושת שייכות ולתרום את חלקם למען המולדת וצבא הגנה לישראל. כשראיתי לפני כשנה וחצי תמונות וסרטונים של גדולים במדים עם ילדים, נערים ונערות צועדים ומקבלים תנ"ך וקומטה, העיניים שלי מלאו דמעות. העיניים שלי מלאו דמעות ורצון אז שבני וילדינו יזכו גם לרגע ומעמד זה. זה מה שנקרא צהל של צבא העם, צהל של העם, למען העם ובשביל העם. אני חושב שבמקום שאנחנו נותנים להם, אני חושב שהם נותנים לנו הרבה יותר משאנחנו נותנים להם. We wait a lot of years that Amit can join this project in the IDF. It's very excited this day. I have a big brother in the military and today another one. And I hope that more few years I also join to the military. And we are very grateful that the JNF special in uniform gives Amit and his friends this opportunity. השילוב הזה בין צהל לבין הילדים האלו הוא שילוב שהוא מעל כל סלע מחלוקת, ובאמת החיבור הזה מייצר עבורנו משמעות אחרת לגמרי.